הקסדה, האל אופניים, הוא לא זז. אותו אנחנו יודעים, הוא לא זז בלי הקסדה שלו לשום מקום. ציוד הניווט שלו, יש שם מפות, יש שם מצפן. הוא בדרך כלל לא מאבד את הצפון. ממש לא. מה אתה חושב שקרה לו? תלוי באיזה שעה של היום אתה שואל אותי. תראה, נדיר היום שאנשים לא משאירים עקבות דיגיטליים אחריהם. זה מחזק את החשש שהוא פה באזור שלנו. מצד שני, גם סרקנו פה מאוד מאוד יסודי. אז לא פה, לא פה, איפה אתה כן? איפה אתה, אוליבר מקאפי? כבר 3 שבועות שמתנדבי יחידת חילוץ הר הנגב הופכים כל אבן בחיפושים אחריך. האמת, השארת הרבה רמזים. החבר'ה חיברו לא מעט חלקים מהפאזל, וגם ניפו כאלה שאינם קשורים אליך. מידד גורן למד אותך לעומק. אין לך מושג, אוליבר, כמה פרטים אישיים הוא יודע עליך. הוא רק לא יודע אם אתה חי או מת. ומידד יודע לחפש, בדק אפילו אצל הנשרים. קיבלנו כן דיווח על איזושהי התנהגות חריגה של נשר ממושדר באזור פה, בתאריך קרוב. הלכנו לבדוק ומצאנו שזה גמל. נבלה של גמל? כן, שרידים אחרונים של גמל. אז גם בדקנו, אפילו לשם הלכנו. אוליבר מקאפי, אירי בן 29 שמתגורר באנגליה, נחת בנתב"ג לפני חודשיים, ואסף מהכבודה החריגה את האופניים שלו. יומיים לאחר מכן, כביש 60 ליד הכניסה לעופרה, איפה שעומד הקפה של אוריה דייפני. פתאום ראיתי בחור מעולם אחר, עם אופניים, 50 קילו ציוד, נוסע פה איזה אירופאי מטולטל כזה, ישר תפסתי אותו, אמרתי לו בוא לכאן, עשיתי לו אייס קפה, וזה ישב והתחלנו לדבר. הסתבר שהוא בחור נוצרי, שהחליט שהוא רוצה לטייל בעקבות התנ"ך. אז זהו, אז הוא הגיע לפה כי הוא חשב במפה שלו, הייתה דרך שמובילה מפה לכיוון ג'ורדן, כל הזמן אמר ג'ורדן. הוא אמר, למה הוא רוצה להגיע לנהר הירדן? יותר מאוחר הבנו שהוא רוצה להגיע, אתה יודע, במקום שג'יזוס היה הצעתי לו לבוא אלינו, בוא תישן אצלנו, אתה רוצה, הוא היה מאוד, הוא סוליסט ברמה שהוא רצה לישון בקמפינג. מבחינתו היה לבוא אלינו, אבל לא להשתמש, כאילו, לא להיות אורח, אלא, אתה יודע, על הדשא שלכם, אתה יודע, משהו זה. אוליבר התרצה לבסוף, ולן אצל שכנו של אוריה בהתנחלות גבעת הראל. בבוקר המשיך לדרכו. מהקצת שהכרנו, אותי זה ריתק, כמו הרבה מפגשים עם אנשים שהם עולם אחר. אפילו קצת קינאתי בו, זאת אומרת, זה משהו שבכיף יכול להיות, אתה יודע, להרוס את הציוד שלך ולצאת לאיזה מדינה, פשוט טייל ולצאת להרפתקה. חולף קצת פחות מחודש מהפרידה מהמתנחלים, והעלילה עוברת למצפה רמון. בתאריך 21 לנובמבר 2017, סמוך לשעה 15:00, הגיעו 2 מטיילים שמצאו תיק באזור נחל חווה. אוקיי? זה התיק. זאת צלחת. בתוך התיק נמצא ארנק. אוקיי? בארנק היה כסף מזומן, 50 אירו, ו2 כרטיסי אשראי ששייכים לאוליבר מקאפי. הוא גר ועבד כגנן בעיר צ'למספורד, 20 קילומטר צפונית ללונדון. האמא, אליה היה קשור מאוד, נפטרה בדיוק לפני שנה. האבא לא בתמונה, לא דיבר איתו 10 שנים. האח עובד בטנזניה, אבל יש חבר טוב מהכנסייה המקומית. He's a really lovely guy. He's really gentle. He's got a big heart. He loves people and he loves helping people. מסע האופניים בישראל היה בעצם המשכו של מסע שאוליבר התחיל באירופה, שם דיווש 4,000 קילומטר. He'd reached a point in his life where he wasn't really happy with his job, with what he was doing for all his time. So he wanted a change. He'd made the decision to quit his job in April and go cycling in order to kind of go on a voyage of discovery and find himself and reconnect with God and kind of just get back in touch with who he is.
הרבה זמן לאלף גמל? לאלף גמל לוקח כמה שנים, שמגיל 3 מתחילים איתם את האילוף. אתה נותן להם שמות? כן, לגמלים כולם יש שמות. באמת? כן. זה גבר, הוא הגמל האלפא של העדר. באחד מימי סוף נובמבר הסתובב מאלף הגמלים וולידי במדבר ליד מצפה רמון ונתקל בכמה חפצים פזורים. הם היו מסודרים בצורה שזה היה נראה כמו ילדים שמשחקים במדבר ומצאו כמה דברים והתחילו לשחק איתם. עכשיו הסתכלתי, אני יודע שאין שם ילדים. אספתי שם את כל מה שהיה, אני מסתכל. יש שם מחברות וכל מיני דברים לא בדיוק ברורים, ורשת שיניים ועוד כל מיני מצפן וכאלה. אספתי, שמתי על הגמל. בסוף דצמבר, כשאוליבר לא שב הביתה לחג המולד, כפי שתכנן, אחיו הגיש תלונה שהוא נעדר. במשטרת ישראל, השם התחבר לארנק ממחלקת אבדות ומציאות. השוטר יפרח הטיל את המשימה על יחידת החילוץ, שפנתה לכל העולם, ואז מאלף הגמלים אמר, גם אצלי יש תיק. החלו הסריקות. באחת הסריקות מצאו את האופניים האלה, ששייכות לאוליבר מקאפי. האופניים נמצאו ממש סמוך למציאה של הבגדים והתיק ביום הראשון. אופניים נראות תקינות, לא נראה שיש בהם האופניים. ועל האופניים הייתה מצלמה. המצלמה, דרך אגב, בטריה פעלה, והכרטיס זיכרון היה חצי מלא. בכל יום בישראל אוליבר צילם 2 תמונות. כך אנחנו יודעים את המסלול המדויק שעשה, מהרגע שנחת ועד שנעלם כעבור 3.5 שבועות. אחרי שנפרד מהמתנחלים בגבעת הראל הוא ירד לבקעת הירדן. תמיד לן בחוץ תחת כיפת השמיים. את הכנרת הקיף ממערב, וביום השמיני בישראל טבל בשפך הירדן ליד גשר ארי. אחר כך המשיך לעין גב, עלה משם לרמת הגולן, הצפין עד מורדות החרמון, והנה האופניים שלו ברמות נפתלי. משם ירד קצת דרומה ואז תפר את הגליל מערבה. The last I heard from him was a text message on the 5th of November telling me that he was in the north of Israel near a town called Shlomi, which I might be pronouncing wrong. you pronounce good. אחרי שדיבש לאורך מישור החוף, צילם אותו תושב סקרן בגדרה. ורק אז, אחרי 2.5 שבועות בישראל, הצעיר שרצה להתחבר לעצמו ולאלוהים, נכנס עם אופניו לירושלים. בעיר הזאת יש תכונה עתיקה מאוד ידועה, לחרפן אנשים. לא את כולם ולא באותה מידה, אבל קצה הסקאלה מוכר בפסיכיאטריה כסינדרום ירושלים. תגיד, יצא לכם לראות פה אנשים שבאים לירושלים וחושבים שהם המשיח, או ישו? הרבה. כן? הרבה מאוד, הרבה. אבל הזמן. מה? כולם באים, עומדים שמה ומדברים. משיח. מתנבאים? וואלה, חבל הזמן פה. תסתכל פה, וואי. כן, בשער איפה? דוקטור משה קליאני, לשעבר הפסיכיאטר המחוזי, היה חותם על צווי האשפוז בכפייה. סך הכל זה טרגדיה, האיש בא לפה להיות משיח ומוצא את עצמו סגור במחלקה סגורה, לא לזה הוא ציפה. ברגע שהאיש יכול לטוס וחברת התעופה מוכנה לקבל אותו, מחזירים אותו בחזרה למקום מוצאו. לא נראה שאוליבר חשב שהוא המשיח, אבל אחרי שיצא מירושלים למדבר, הוא כבר היה שונה. הוא המשיך לצלם אמנם, אבל התמונות נראות אחרת לגמרי. פתאום הוא מתעד כל מיני דברים קטנים ואיזוטריים. פתאום הוא מתחיל לעשות כל מיני צורות במעל שלו, באזור המעל, תולה חבלים עם אבנים. הוא פיזר עמודים מהספרים, מהברית החדשה, כשאבנים מונחות עליהם, שלא יעוף ברוח. בהחלט נמצאו שם
דברים שהוא השאיר ביד מכוונת. לא סתם השאיר קרה שלא יעוף לו ברוח, אלא מטר אחרי מטר אחרי מטר, השאיר את הציוד שלו. התמונה האחרונה שאוליבר צילם הייתה ב-19 בנובמבר, של הטרמפיאדה בצומת ציחון. בימים ובשבועות לאחר מכן נמצאו רמזים שונים ומשונים במדבר. זה בעצם איזשהו משטח שנראה כמו איזה מקדש או כמו איזה משטח הכנה לקבר או כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו. המוזר הוא שהוא נעשה בעזרת כפית תיקון פנצ'רים של אופניים, ומצאנו את הכפית הזאת באמצע, את כתיבה אחת, ואת הנעל שלו מצאנו פה על המשטח הזה, מצאנו פה את אחת הנעליים שלו. נעל אחת, שלפי כל הסימנים מראים שזאת הנעל של התייר. פגשת אנשים שהגיעו למדבר והשתגעו? המדבר הוא יכול להיות, כן, מפלט לאנשים שרוצים להתבודד. כשאתה רוצה להתבודד, לאן אתה הולך? פסגה. אולי צריך לחפש אותו בפסגות, חיפשתם? חיפשנו בפסגות, מצאנו את הנעל שלו על אחת הפסגות. זאת הנעל השנייה, וכבר אחרי שפענחנו את המצלמה, אנחנו רואים שהנעליים האלה כן שייכים לו. רואים אותם בתמונה, מצולם איתם. בימים לפני שנעלם הוא כתב וכתב כאחוז דיבוק. מחברות מלאות ומבולבלות. הרבה אזכורי אלוהים וישו, ושורות שהן אולי מפתחות לתעלומה. אנחנו רוצים בדף האחרון, כותב throw away all personal items, photos. By destroying a little, it stops from destroying my whole self. To relieve me from the pain I feel. בוא נגיד על פניו, זה מתחבר לנו עם זה שמצאנו את הבגדים שלו, שמצאנו את הנעליים שלו, שבמצפה מסתובב פה וקר פה. התחבר לנו, not eating, הוא לא לקח כסף, מצאנו קופסאות סרדינים שלמות אצלו בתיקים, זאת אומרת, הוא לא לקח איתו אוכל. הוביל אותנו כנראה לאיזושהי מחשבה שהוא בעצם רצה ללכת, קצת לסבול, בעצם להרוס קצת מעצמו כדי להקל על הכאב, כדי לא להרוס את הכל. יש רגעים שאתה אומר, בוא'נה, אני מקנא בו, בא לי כאילו גם, הבן אדם השאיר את הכל והוא עכשיו הלך לבדו לאנשהו, אולי הסתבך, אולי עוד יצוץ יום אחד. מקנא בו? מאיזה בחינה? ששחרר מעליו את הכל. לא אכפת לו יותר מכלום. נעלם. into the wild, כמו בסרט. יומיים אחרי שמצאו את התיק הירוק שלו, הבסיס הזה, שנמצא קרוב מאוד לכביש 40, 300 מטר מהכביש, בשעה 3:48 בלילה, נצפה דמות עם פנס על יד העמוד הזה. דמות מאוד מאוד סילואט, כי אי אפשר לראות בלילה, ופנס שמסנבר את המצלמה, אז גם אי אפשר לראות אם זה הוא. והדמות זזה מערבה למגדל אבנים הזה, לעמוד אבנים, לרוג'ום אבנים הזה. 10 דקות אחר כך, בשעה 4:02, הם שומעים צעקות ליד שער שנמצא 150 מטר מכביש 40. בצעקות דיברנו עם החיילת ושאלנו אותה מה היא שמעה, והיא אמרה, "הו יו", ואז היא אמרה לו, "תתרחק מהגדר". ואז נכבה הפנס ונעלם לתוך המדבר. בסדר, למה אתם חושבים שזה הוא? אנחנו לא בטוחים שזה הוא. זה ספקולציה. לא סביר שזה מטייל ישראלי, ולא סביר שזה שהוא בדואי, ובטוח לא תושב האזור פה. כל מי שפה חי באזור מצפה רמון, יודע שלא מתקרבים לבסיס הזה. הם מאוד רגישים, הם קלים מאוד על ההדק, וממש מפחדים להתקרב לכאן, ואנשים לא יעשו את זה. בדואי לא מסתובב עם פנס. בדואי, הוא לא יהיה לכם פנס. באמת? למה? לא יהיה לכם פנס, פשוט. זה לא מתאים, זה אפילו גם לא עולה על הדעת לקחת פנס ולשים אותו על המצח. לדעתי הוא חי. באמת? כן. איפה? הוא חי איפשהו במרכז הארץ, ירושלים. לדעתי אם הוא הגיע לכביש, אז הוא חפץ חיים והוא כנראה תפס טרמפ. אבל זאת תחושת בטן שלי בלבד, אין לי על מה להסתמך על זה.
אוקיי, בסדר. אנחנו נבדוק. אין בעיה. יאללה, ביי. קיבלנו ידיעה שיש איזו עדות ממישהי בירושלים שראתה אותו, טוענת שהיא ראתה אותו בימים האחרונים. קדימה, תפוס, טוב! כלב טוב! ארץ. טוב, שב. הופ. טוב. רק בסיפור מטורף כזה יכולים להיכנס גם מאלף גמלים וגם מאלפת כלבים. צד שני. עבור. תפוס, טוב. בניתי בדיוק עם הרכב שמאלה, לא היה לי איפה לעצור, הייתי בן אדם עם שקיות, בקושי אין עליו כלום. מה זה אין עליו כלום? היה לו רק שקיות. שקיות היה הבגדים שלו. היה לו שקיות בערך משהו כזה וגופייה משקיות. משהו הזוי, ראיתי שהוא עושה ככה עם הידיים, שקר לו. היה יום קפוא יותר גרוע מזה, ממש קר. לא יכלתי לעצור, לצערי רציתי לעצור להביא לו את המעיל שלי, אבל לא היה לי איך. זה האיש שראית? הוא מאוד מאוד מזכיר אותו. הוא מאוד דומה. הזקן, השיער, זה תמונה ממש דומה, אתה יודע? את זה הם לא הראו לי. התחלנו לחפש אחריו באותו אזור שקרן נתקלה בו, ופתאום היא טלפנה. אתם לא תאמינו, אני רואה אותו. את בקשר עין איתו? כן, אני בקשר עין. לא נעים, כאילו נראה לי הוא מרגיש שאני עוקבת אחריו. לעצור, לדבר איתו? כן, תנסי לעכב אותו. סליחה? הוא נלחץ ממני, הוא בורח. הוא נלחץ ממני, תבוא עם הרכב, לא יודעת, איפה אתם? איזה רחוב את? הוא נלחץ ממני והוא בורח. זריז, הנה פה בוא תעלה לרכב איתי. אני רואה אותו. הלו, מן! הוא הסתובב רק לחצי שנייה. זה הספיק. זה האיש שראית בפעם הראשונה? כן. זה לא הנהדר שלנו, שמעתי אותו מלמל משהו ברוסית. כן? טוב. טוב, הוא ברח מאיתנו גם ככה, אז... כן. טוב, נמשיך לחפש. טוב, יאללה, בהצלחה. תודה, יום טוב. תודה. כן, יש עוד כמה אוליברים אבודים בירושלים. כולם דומים לו במבט ראשון. כולם רוצים שיניחו להם לנפשם. You need help or something? נכון לעכשיו אין פתרון לתעלומת אוליבר מקאפי. האם מת במדבר, או מתבודד מרצון, או נואש לעזרה? אם ראיתם או יש לכם מידע, אנא פנו למוקד 100.